בפרקים הקודמים של החממה. זה האי שלנו, 353 קילומטר רבוע, 30,000 תושבים. הלוויין יקרין את הרעש בדיוק קילומטר מהחוף, אחרי 52 דקות האי כולו ייעלם. אני רוצה שתשלח אותו לחופשה. לא אסכים. אתה הבן שלו שקם כרגע מהמתים? אתה תצליח לשכנע אותו. וכשהוא לא יהיה כאן, אתה תשתלט על העניינים, ותחזור לנהל את המקום כמו שצריך, בלי הפרעות. גבירותיי ורבותיי, מבצע גלאפגוס יוצא לדרך. כולם עובדים יחד לדעתך? כן. תיק שלה, שם נשתולה את הצ'יפ. היא לא זזה בלעדה. יאללה, ולך למחשב, תתחיל לעקור. קיר זז. תראה, זה חצוב בתוך האדמה. לונה? בסדר, אח שלי? חפש משהו? שום דבר. אני רוצה אנשים שלנו ברדיוס 5 קילומטר, אני רוצה שתצודו אותה כמו את בם. מה אם נועד מרקלן? לואיס. לואיס, ברוך הבא לך, ממה. זה שקוף, זה קורא את ביות האצבע שלה. אבלו! אה? טוב, מי יוצא? אני אשמח. אני חושב שעדיף שאני אלך. מה פתאום? תביא את המכתב. מה אתה מדבר? איזה מכתב? המכתב של נעמי, תביא אותו! תביא את המכתב! עזוב אותי, אני משוגע! נתנו לך עוד הזדמנות ואתה בזבזת גם אותה. תשאיר פה את האקדח שלך ואת הטאג ותלך הביתה, אני לא רוצה לראות יותר את הפרצוף שלך. אני לא חוזר לכאן עד שאני לא מברר איך אמא שלך קשורה לעניין. בהצלחה. אני רוצה שתבנה לי מתקן שיעלה למעבורת יחד עם נעמי. מתקן שישמור על המגנטית, שיהיה עשוי מחומר שיעמוד בפני כל דבר, אפילו בפני פיצוץ או שריפה. בשנייה שהם יקבלו את כל מה שהם רוצים, אוכל סוף סוף להעיר אותך. מתי, זה אתה? סופרייז! אז מה? אין לך מה להגיד? איך אין את איפה למצוא אותי? אז ככה, חבר שלך מתי ישן כמו דוב, ובאתי לחבוט את הלואי שלו כדי לא להעיר את כולם, ו... אופס. אז מתי בסדר? רגע, למה שהוא לא יהיה בסדר? תגידי, את לא אמורה להיות בלונדון? תגידי, את לא אמורה להיות בקירגיסטן או משהו? לא משנה. כמה זמן את נמצאת בחור הזה? בואי, בואי, אני אלך להביא לך משהו נורמלי לאכול. יש לי קשרים במטבח. אני לא יכולה. את יכולה ללכת לקרוא למתי? להעיר אותו? לא. בטוחה? אוקיי, איך להעיר אותו. מה את עושה פה? וואו. מה את עושה פה? שלום לך, מר הרלב. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים, עשיתי מסיבה לכל החברים, כל החיים רציתי רק דבר לבד. מול הקליטה עומק אפו מרוב אימה רוצה להיעלם אל תוך האדמה ורק עוד צעד קטן מפליט הצעד הכי מפחיד זה כמו הייתה לי הרגישה שכדאי להישאר ערה הלילה.
הייתה לי הרגשה שיהיה שווה לעקוב אחרייך. מה ממתת פה? אני לא אומרת לך כלום. אני יודעת עלייך הכל. אוקיי, נראה לי שזה הזמן שלי ללכת, לתת לכם להשלים את כל הפערים. את לא הולכת לשום מקום, אימי. תכף נגיע אלייך. תקשיבי, אלונה, אני יודעת מה מתי אמר לך, אבל הוא הבין לא נכון. לא, גם כשהתקשרת אז אני ניסיתי להסביר לך, אבל את ניתקת לפני שהספקתי. תח, אני לא מאמינה לאף מילה שיוצאת מהפה שלך. את לא זזה מפה, לא שמעת אותי? טוב, תקשיבי, אנחנו לא כזה מכירות, אבל תאמיני לי, אני במקום אחיתי נזהרת ממנה. את לא צריכה להגיד לי, השקרים שלה לא עובדים עליי. לא, לא, זה לא קורה. נו, תקשיבי, את חייבת להאמין לי, אני מהטובים. תקשיבי, אני ואת הרבה יותר חזקות ממנה ביחד. איך הצלחת לפתוח את הדלת? השתמשנו בטביעות אצבע של ג'ודי. הדפסנו אותם על סיליקון. מרשים. תן לי להבין עוד משהו. דניאל, הוא אמור להיכנס למערה בשש בבוקר? אתה מבין שאני לא יכול לאפשר לזה לקרות. אני מבין. זה לא משהו אישי. כבר אמרתי לך. אני יודע. יש עוד משהו שאתה רוצה לספר לי? סיפרתי לך כבר הכל. אתה חופשי. באמת? כן. אבל שאף אחד לא ידע שהיית פה. טוב, את חייבת לעזור לי לצאת מכאן. אני אקרא למתי כמו שדיברנו. תצא מפה, והדבר הבא שאת תראי זה את הבן אדם שבגללו את כבר לא בחממה. תקשיבי. את צדקת במה שאמרת למתי. מישהו שיתף פעולה עם רובי, אבל זאת לא אני. אם לא, את עזמי. כל עוד אימי כאן, אני לא אוכל להגיד לך יותר מזה. אז מה את מציעה? אני מציעה שתינו נצא מפה ונשאיר אותה. נו, באמת, אלונה, את לא כזאת מטומטמת כדי ליפול למלכודת שלה, נכון? תגידי, למה שאני אאמין לך? מתי אמר לי שאת עובדת עם רובי. נראית לך כמו מישהי שתעבוד עם רובי? אם כבר מישהי עובדת עם האידיוט הזה, זאתי. אני? מה לי ולרובי? אני בדיוק שתי דקות כאן. האמת, שראיתי אותך מדברת איתו קודם. אותי? כן. לא. כן, מחוץ לאולם, אני בטוחה בזה. שדעת מה, יש מצב, כן, דיברנו על הלוח מבחנים. די, נו, היא לא מסוגלת להוציא מילה אחת אמיתית מהפה שלה. את יודעת מה? תתקשרי למתי. נו, תני ללויש לא לצלצל עד שזה יעיר אותו. אוקיי, רעיון טוב. הנה, קחי את שלי. לא, אני אחייג משלי. נו, אז מה עכשיו את מאמינה לי? היי. היי, לא הערתי אותך, נכון? נראה לך, לא הצלחתי לישון. רציתי להגיד בהצלחה. תודה, אני אצטרך את זה. אל תעשה שטויות, היי. היי, תראה. לא רק אני מסתבר. איפה היית? בשירותים. מה, אז למה אתה לבוש כאילו יצאת החוצה? נרדמתי ככה. לא, אני לא מניעה שתתתי לה לנעול אותנו ככה. איך לא ראית את המפתח תלוי? את מדברת. איך אני יכלתי להאמין לפסיכית הזאת? תגידי, מה את חושבת שהיא הולכת לעשות? הפתיע אותי מאוד אם היא עכשיו לא אצל רובי. מה? מה נעשה? אין לי מושג. נהנה מהשניות חופש האחרונות שלנו. אנחנו כלואות פה. ממש אחלה חופש. הכל יחסי. אז נטלי אשכרה הייתה מאוקנטת, אה? זה לא שפוי מה שהולך פה. כן. קצת כמו לעלות על מטוס לבד לישראל. כן, האמת שעשיתי את זה בגללך. בגללי? דאגתי למתי. וואלה. אז בטוח שהוא בסדר? כן. קצת יותר היסטרי ממה שאת זוכרת.
אז מה, מה הייתה התוכנית שלך? להגיע לכאן ו... מה? שלב ראשון, לראות שמעתי בסדר. שלב שני, לתקן את הנזק שגרמתי. איזה נזק גרמת? תגידי, למה את חושבת שרוב היה כל כך בלחץ להיפטר ממני? לא יודעת. תגידי לי את. אוקיי. את זוכרת את הסיור לסוכנות חלל שראינו את השיגור של הלוויין בנימין? זוכרת. אוקיי. אז את זוכרת שלמחרת הסוכנות איבדה קשר עם הלוויין? אז אני זאת שגרמה לזה לקרות. לאן זה, דניאל? סתם ריצה קצת על החוף. כל הכבוד. שומר על הכושר, מה? חייבים. משחק על האליפות היום. כן, אני יודע. אני עודד אתכם מרחוק. הכריח אותי לקחת חופש. כן, נטלי אמרה לי. נגיע לך, לואיס, לך תנוח קצת. אני אנסה. יאללה, אני זז. ודניאל, אם במקרה תראה אקדח טעון בשטח, אל תרים. אני בא! מה קורה פה? יש לך מחפש פה? אני יודע, לא ממש. יופי, יאללה, את חפף מכאן. יאללה, אוף, תמשיך לרוץ. יש לך מושג אפדינה? לא ראיתי אותה מאתמול, האמת. נו? כלום. מה כלום? כלום. לא יכולתי להיכנס. עמדו שם שני שומרים, לא יכולתי להתקרב אפילו. אשכרה? מצטער. פישלתי. נו, מה קרה לך? זה לא אשמתך. זה טעות. איזה טעות לא הלכת אתמול שלא היה שם לא שומרים ולא כלום. טוב, מי ידע שהם הביאו שומרים על הבוקר? אני נשבע לכם כאילו מישהו אמר להם שאני מגיע. מי? לא יודע, אולי מישהו מאזין לנו. סליחה, אבל אני בדקתי אתמול שאין מכשירי האזנה והכל נקי, כן? זה סתם מזל רע. לא מאמין, כל המאמץ הזה להחליף תיק וטביעות אצבע ועניינים, ועכשיו בחיים לא נוכל להיכנס לשם. אולי איזה סימן? סימן למה בדיוק? סימן להרגיע קצת. מה? תשמעו, עשינו כל מה שאנחנו יכולים, נכון? אולי יש שם משהו שאנחנו לא צריכים לדעת עליו. אתה צוחק, נכון? ממש לא. מה יש לכם, תגידו? אנחנו לא הגענו עד לכאן ועשינו את כל המאמצים האלה רק בשביל לוותר כשקצת קשה. אלא לי. נכון. או שאני יודעת מה צריך לעשות. החלום שלי מאז שאני ילד היה לקבל יום אחד את השולחן הזה. השולחן הזה, בוריס, הוא סמל. סמל האחריות, סמל לשלטון. גמרת לקשקש? יש לנו עבודה לעשות. עכשיו, כשאבא שלה לא פה, אנחנו חייבים למצוא את הילדה לפני שהיא מאוחר מדי. צודק. מה את עושה כאן? אז למה לא סיפרת על זה לאף אחד? למי? הוא איים להעיף אותי מהחממה, וצריך שובר להורים שלי את הלב. בסוף, גם עשית כל מה שהוא אמר לך וגם העיפו אותך. יופי. לא התכוונתי. את חושבת שלא מתתי לספר? אני פחדתי שישלחו אותי לכלא. אבל בסוף אמרתי לעצמי ש... לא יודעת, כל עוד הסוד הזה אצלי, אני במילא בכלא. זאת אומרת, לא שמה, הם סחטו אותך. מה שחשוב שעכשיו את כאן. יופי. ועוד שנייה, אני שוב פעם בידיים שלהם. אני לבד נשבעת. אוקיי. כן, עבדתי בשבילו. אני כבר לא עובדת בשבילו יותר, ולא אמרתי לו כלום עלייך, אלונה. בחיי. הם מחפשים אותך. את חייבת למהר. הם? רובי והבחור הרוסי הזה שהחליף את מרקוס, תקשיבי, חייבים למצוא לאלונה מקום אחר להתחבא בו. משחק איתנו, נכון? לא. כן, הם מחכים מעבר לפינה. לא. דינה, הפעם אני מאמינה לה. באמת? באמת.
יש לך רעיון איפה אני יכולה להתחבא? כן, בואי. רגע, שנייה. הם מסתובבים פה בחוץ ואני לא רוצה שהם יראו אתכם. תנו לי שתי דקות, אני אבלבל אותם ורק אז תצאו, אוקיי? איני. מה? תודה. אני חושבת שראיתי אותה עכשיו בקפיטריה. הגיע הזמן, איפה היית? דאגתי. בוא, שנייה. בוא. בוא. היי. היי. כנס. די! אלונה? מה זה? ממתי את פה? איפה מצאת אותה? איפה להתחיל? אז אימי בסוף הצילה אתכן? הזוי. האמת? יצאה מה זה גדולה. אוקיי, אוקיי. שאלת מה עכשיו, נכון? נכון. אז עכשיו אנחנו יודעים משהו עוד יותר חשוב. אנחנו יודעים שהמזימה שלהם קשורה לקוד לוויין שאלונה הביאה להם. אוקיי. מה יש להם לעשות איתו? שאלה טובה. מה שבטוח אבל, שזה מה שהם עושים במערה. הם בטח שולטים בלוויין משם. מה ההיגיון אבל לחפור במערה ליד בית ספר? במקום באמצע המדבר, במקום שבחיים לא יגלו אותם. בטוח יש עוד משהו במערה הזאת, אין, משהו שהם צריכים. זה חייב להיות קשור למטאור של אמא. לשדה המגנטי? מטאור, שדה מגנטי, לוויין שחוזר רעידות אדמה, אני לא מבין איך כל זה מתקשר. זה לא. כל מה שאמרתם עכשיו זה השערה על השערה. אולי זה בכלל מעבדה של המדינה כמו הכור בדימונה. מאיפה לנו שם הרעים בכלל? אנחנו הרי לא יודעים כלום, נכון? טוב, יפתח, מה אתה רוצה? אני רוצה שנגיד לעצמנו את האמת. שאנחנו כולה 9 ילדים שעוממים שמשחקים אותם רגלים בינלאומיים. תגיד, מה נסגר איתך? מה, לקחת יותר מדי סירופ נגד צינון? לא, זו התמחות שלך, דניאל. תעשו מה שאתם רוצים. בעיניי כולכם פתטים. מצטער. לא נעים לי להגיד, אבל פעם האחרונה שמישהו דיבר ככה זו הייתה נטלי מאופנטת. גמרי. אולי זה מה שזה. מה? לא יודעת. אולי מפניתו היא תפתח. וואי. אני פה, אתם יודעים, אני שומע. האמת שאין לנו דרך לדעת אם הוא מופנט או לא. זהו, מתי הם יכלו להפלט אותו בדיוק? אולי בלילה. תירגעו ומהר, אני כל הלילה ישנתי במועדון. באמת יפתח? מה? סתם, ראיתי אותו מנסה להתעסק עם התיק של מתי, זה חצי שעה לפני שיצאת למערה. הוא די נראה כאילו הוא חזר מאיפשהו. טוב, אני מציתי. אני ידעתי שמישהו גילה להם את התוכנית שלנו. עכשיו זה ברור, הם לקחו אותו, הפנטו אותו, והוא גילה להם הכל. איך קורה לה? אבטח. אבטח, אני יודעת שקרה משהו. בבקשה, תגיד לי מה קרה. שלום לך, מר הרלב. מה אתה הולך לעשות? להפנט אותי? אני לא מאפנט יותר אף אחד. אז מה אתה הולך לעשות לי? אני הולך להראות לך משהו שמאוד יעניין אותך. מה אתם מנסים לעשות פה? ניסוי מדעי. ניסוי מדעי מאיזה סוג? הסוג שאני לא יכול לגלות לך עליו. שנמשיך. הצלתי אותה. אבל איך? החלית התפוצצה, אנחנו ראינו אותה מתפוצצת. אלא אם כן היא לא איתה על החללית? היא איתה על החללית. אז החללית לא באמת התפוצצה? חלק ממנה נשאר שלם. וואו. אבל למה היא מורדמת? כי
כי ברגע שאנשים שעושים את הניסוי יגלו שהם בחיים, הם יהרגו אותם מיד. למה? היא יודעת יותר מדי. הסיבה היחידה שאני עוזר להם היא שברגע שתסתיים הפעולה, הם ירדו לי מהגב ואני אוכל להעיר אותם. איזה פעולה אתה מדבר? שגם את זה אסור לך לספר. תראה, יפתח, אתם חבורה של ילדים חכמים, ואני יודע שאתם קרובים לגלות מה אנחנו עושים ולעצור אותנו. אבל כרגע, חוץ ממני, אתה הבן אדם היחיד בעולם שיודע שהיא בחיים. למה אני? אתה מנהיג מלידה, ואתה גם מקורב לאלני. אני בטוח שאתה רוצה שהיא תזכה לראות את אמא שלה בחיים, וכדי שזה יקרה, אתה חייב לתת לנו לסיים את הפעולה בשקט. חיה, אלני. אמא שלך. חיה, אני ראיתי אותה בעיניים שלי. אנחנו רק צריכים לתת להם לסיים את הניסוי הזה שלהם, ואז את תוכלי לפגוש אותה. Say live and let die.